היי סטיבן, רוצה לצאת למחנה בדלת רש וו רש? יענו שרון צפון? לא שרון דרום, לא שרון צפון. הנהגת דרור במחנה ראשון. חודשים של הכנה נכנסים לאווירה, כי מחנה כזה מעולם עוד לא נראה. קהילה החלוץ ביער כל היום בונים, ואז מגיעים כל החניכים. פעולות עוברים, מתחם גדודים מגניב בונים, ונהנים במרכזי הפעילות השבטיים. ירד מים, אני שותה פטל, אם יש עומס חום אני יושב בצל. הנהגת בוטיק, וכל כך איכותית, אוכלים זון סופיות, שותים זון תוכנים קשית. הנהגת בוטיק, אבל בעיקר ערכית, אמנם היא חדשה אבל היא כבר משפחתית. הנהגת בוטיק דסימטריקו נימס בדספסיטו. לוי בזק נותנים בראש, רגבים ושבי גם תמיד את הפסגה יכבוש, המון פולג אגדה. רגע, זה נכון? סירונית תהיו פה גם? בטח, מה זה מחנה בלי צופי ים? קילה פקוואי, הנהגת בוטיק, וגם תנסו, קיץ שכזה לעולם שוב לא תחוו. מחנה ראשון, תתרגלו לרעיון, לרוב התרגשות בחודש לא תוכלו לישון, זה המקום, והגיע כבר היום, אז ניפגש ביער ונגשים כולם חלום. מחנה ראשון, תתרגלו לרעיון, הם יודעים שהטובים יוצאים מחזור אחרון. הנהגת בוטיק. כן, אז